כולם לא חשים, הפגישה הזאת שלכם, לציון 50 שנה לגרעין שלכם, גם הפגישה שלנו, של העלייה לקרקע של הקבוצה הראשונה, שהיה זכות להיות איתך, היה. מלבד זאת, ואני שמחתי כמובן מאוד לזימון שקיבלתי, למרות שאני לא מהגרעין, אני מקסימה לבוא. אבל אתה גרמת לזה שכמה יהיו פה. זה אני לא יודע. אבל אם כבר הזכירו קודם את המדריכים, אז נדמה לי שליוו אתכם עוד כמה שלא הזכירו. בתקופת גבעת חיים מי היה? רבי רמח או רוי? יורם. אני חושב שאורי היה מדריך שלכם בי"א, ואני נכנסתי לכם בי"ב, אני לא יודע אם כל י"ב או חלק. אורי גם המשיך. כן? שוב? אתה לבית ספר חקלאי פרדס חנה הגעת עם אורי זר. וזה היה בי"ב כבר, לא? אני רוצה להגיד לכם, פרדס חנה. אני לא זוכר מישהו הקשיב לי, היו לי שתי קבוצות שטיפלתי בהן, אחת בטבעון ואחת בחולון. אני התכוננתי די הרבה, לא היה לי אוטו, הייתי עושה באוטובוס וזה, והתכוננתי... נסענו באוטובוס. אני זוכר שהכנתי לפעולות המון חומר רעיוני, והיה לי נעים לבוא לטבעון, כי האינטליגנטיות האלה... קשה לשמוע אותך בכל זאת. האינטליגנטיות האלה היה מה לשוחח, זה הלך טוב. הקומונה שאני ישנתי זה היה בחולון. איש הקשר שלי העיקרי היה ברוך. שיחות זה לא הלך שם. הם היו פראים ומשתוללים, אבל מה, הם היו, היה שמח שם. היינו מארגנים טיול, נותנים קצת כסף. באיזשהו שלב... היינו עושה ציוד לכולם. זה הספיק לכולם. באיזשהו שלב מישהו הלשין לי, אני לא זוכר מישהו, זה מצובר, זה נתתם על קבוצה של... זה שרידים משהו שנמצאים בפרדס חנה, בבית ספר חקלאי, ואז אני נסעתי שם בעצמי לשום אף אחד אחר. ואני לא זוכר את מי פגשתי בדיוק בהתחלה, אם זה היה דודו או מישהו. ושאלתי מי עוד, אז אמרו לי זאת וזאת, ואני זוכר דבר אחד שאני מוכרח לא שוכח, בו יש אחד שקוראים לה מקסימה, שעובדת ברפת, והיא סוחבת 2 כדי חלב. אתה משאל אותי אתמול אם אני... אני לא האמנתי. אני עדיין סוחבת 2 כדי חלב. עכשיו אני מאמין. רגע, אני מוכרחה להפריע לך. עבדתי עם מיכה ברפת. מיכה, אבל הגיע לי ימינה. יום אחד צריך היה לרוקד עגלה. קלשון המסע, לא ראית עגלה לאבוסים. זה מיכה בא בקושי, לקחתי לו את זה, אמרתי לו זוז. גמרנו את י"א, הגיע לבית ספר, לכיתה י"ב, 2 מטר גובה. טוב, אז אני לא אנאם הרבה, אני אמרתי למקסימה שיש לי איזה שיר שאני חושב, שיר שאתם מכירים כולם, אתם יחד תצטרפו לפזמון החוזר, אבל המילים זה של נעמי שמר, המילים יש להם משמעות שמתאימה, ביקשתי לגיל שלנו, שלי לפחות, אתם מצאתם. אז טוב, אז אני אשאל את המילים, מקווה שאני לא אתבלבל, ותצטרפו אליי, השיר הוא אחרי החגים. עייפות בלתי מוסברת, פיק ברכיים לא מובן, זו שעה שלא עוברת לעולם, אבל בליבך אתה יודע שמעבר לפינה אהבה חדשה ממתינה,
אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישרו ימי החול. האוויר תנפח המטר והאש, גם אתה תתחדש. בגנך צומחים לפתע, בערבוביה כמורה, עץ החלומות ועץ הדעת טוב ורע. בלבך הסתכל על כליך שהשארת בחצר, הפטיש, הסולם, המעדר. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישבו ימי החול. האוויר העפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. עכשיו הבית הכי חשוב. במסע שלא נגמר בין שדות הצל ושדות האור, יש דברים שלא עברת ושתעבור. שעון החול, שעון חייך, מאותת לך עכשיו. למד ד' למד ה' למד ו'. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישרו ימי החול. האוויר העפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. יופי. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. בסוף. מה זה למד ד' למד ה' למד ו'? בבקשה. מי רוצה לעשות? חשב לצדיקים. צדיקים. למד ו'. כן. למד ה' זה השיירה. השיירה. גוש עציון. לחץ דם. גמרת אותי עכשיו. אני רציתי להגיד דבר ברצינות, אבל אולי זה עדיף. לא, אני חשבתי הרבה מאוד על זה, ולא הצלחתי למצוא את הדבר. את הלמד ד'? בסוף, לפני שבוע היה לי איזה פתאום הערה, מישהו, הערה בעין, לא בעין. פתאום התברר לי שפרשת השבוע, האחרונה בשנה, בסוכות, זה פרק למד ד' דברים, פרק אחרון בכל התורה, דברים, מאוד אופטימי. אז יש לנו. למה? אפשר להתחיל מחדש. אז שני הדברים הראשונים בדיוק גם אני חשבתי. למד ו', למד ה', קצת גבורה, קצת צדיקים, ופה קצת חוכמה. נו, ומלא ואחרי החגים, זה למד ד' באמת. רגע, ואיך פירשתם להתחיל מחדש? איך פירשתם להתחיל מחדש? אם אנחנו כבר זה פירשנו. אני מכיר לא יודעת. וואו, תורך.